חברים, זה לי אישית. כל כך קשה לדבר על נרטיב, במיוחד ביום, בימים אלה, ואני אגיד לכם למה מיד. כי אני חושב שנרטיבים לוקחים אותנו תמיד אחורה, לא חושבים על העתיד. אני איש של העתיד. אני ثابت ابو راس منكال شوتاف شلو زموت كيرن ابراهام شي مقدم حييم شوتوفيم السوق شلي بعصروت شني محورينين اخ استقال على العتيد العتيد هو خشوف لو هعبر بلي لشكوخ تعبر بلي لشكوخ تعبر وما لاصوت شي اخشاب اني اولخ ليوت ادم اخر كاني با لي يتسق تعام شلي كان ولجد لخم بلي كحل وسراك لو لشكر بلي بوليتيكال كوركت הארץ שלי נגניבה. גנבתם לנו את הארץ הזאת. ממש ככה. במילה אחד, הנה כבר, אני זורק את הפצצה הראשונה, אבל בוא נחזור אחורה. אני רוצה לספר את הסיפור שלי. איתי כאן אשתי רוויידה, דוקטור רוויידה, שהיא מרצה כאן במכללת בית ברל, שיכולה לספר, לעמוד במקומי ולספר אותו סיפור, רק שתבינו כמה העניין הוא מורכב ומסובך. אני לא אוהב לדבר על נרטיבים, כי זה מחזיר אותי להיות קורבן, ואני נשבע לכם שאני כל כך לא קורבן. אני מרגיש כל כך חזק. אני אדם חזק. ואני גם כן מרגיש שאני מזייף שאני מדבר על נרטיבים, כי אני בא לייצג את העם שלי, והעם שלי, שאני כל כך הרבה ביקורתי על העם שלי, לפני שאני מבקר ציונות ויהודים ומשל ישראל, אני מבקר וכותב מאמרים ביקורתיים על החברה שלי, על העם שלי, על ההתנהלות שלו, אוקיי? ועכשיו אני צריך לשחק את המשחק הזה אל ען אבוהם, אל יהוד, אל יהוד עשו ואל יהוד עשו. דרך אגב, אני ערבי פלסטיני גאה, גאה, אוקיי? שתשמעי קודם כל ואחר כך. אז לכן חשוב לי, במיוחד לחברים היהודים, שאני הולך להגיד דברים קשים, שתקשיבו חברים. אני אומר את הדברים, אני רוצה שתבינו איך הפלסטיני ש... יושב היום בבוקר הזה בבורג' אל-ברנג'ני. זה הפלסטיני שיושב בג'באליה, על מה הוא חושב. חשוב שתדעו את הדברים האלה. לא רק ת'אבת אבו ראס מה הוא אומר, אוקיי? אני הכנתי מצגת, אוקיי? ואני רוצה להעביר את הסיפור של הנרטיב שלי דרך מצגת. חברים יהודים, מישהו מכיר את העץ הזה? כן. מה זה? שקמה, פיקוד. שקמה. זה ג'ומז. هذا عيد فلسطيني شلو كل كخ موكار ليهوديم ويم יש كام يهوديم שמכירים זה יפה אתם מכירים את העץ הזה דום דום דומים اوكي יופי יש חלק שמכיר יופי זאת הארץ שלי אתם מכירים את העצים האלה איזה יופי עץ זייד פלסטיני اوكي اوكي רק זה עץ סייט, אני מדבר על זה חברים, אוקיי? זה לא פלסטיני ולא יהודי ולא... רק רגע, רק רגע. תרשמו את השאלות. חברים, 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 את העצים האלה הם כל כך קרובים אליכם. כל כך קרובים אליי, והם... הם המולדת שלי. זה המקום כל כך קרוב שאתם מכירים, ואני רוצה שתכירו עוד קצת, תסתכלו, ואתם בטח עכשיו יכולים לזהות איפה התמונה הזאת. כן, חדרה. חדרה? לא. מה שאתם רואים כאן, זה דרום אשקלון, עורבה. אתם רואים מה זה? מה כאן? גפן שאחרי 70 שנה, עדיין צומח, ליד הים, ליד המים המלוכים, מרחק של 200 מטר. הוא מסרב לעלם, חברים. הוא מסרב לעלם. אני כאן, הוא אומר יום יום אני כאן. אוקיי? הבית הזה, מוכר לכם פעם, ראית את זה, אתם מסיירים בארץ? אוקיי? הוא עדיין קיים בבית הזה. והבית הזה, בית האחים, בית מאבן. זה בית הספר היסודי שאימא שלי למדה כיתה א' בו. בית ספר יסודי שאימא שלי למדה בו בכיתה א'. אוקיי?
אי נכבה? שמעתם על הדבר הזה, אי נכבה? לא. וואו. יש, היום יש אפליקציה שאתה מסתכל על הארץ הזאת בעיניים אחרות, ואז יש עוד שכבה כאן. 70 שנה אחורה, הארץ הזאת הייתה לגמרי משהו אחר, והנה הסיפור, הריביה. הריביה זה הכפר של אמא שלי, שאיננו עוד. הכפר של אמא שלי שפר מזלה ב-1944, והתחתנה עם אבא שלי, ועברה לקלנסווה. 4 שנים אחרי זה הנכבה, ואז כל המשפחה שלה נמצאים במחנות הפליטים בעזה. אז אני חצי עזתי, חברים. חצי עזתי, אוקיי? זאת הריביה, שזה קיבוץ זיקים, כרמיה. ולא רק זה, יש לי את התעוזה וחוצפה. אם תיכנסו לפייסבוק שלי לפני חודשיים, החלטתי שאני פוגש את כל אלה שהקימו קיבוץ כרמיה וזיקים, שהם אנשים נחמדים וטובים. אנשי שמוצניקים, שומר הצעיר. קיבוץ... אמנון ורנר, חבר טוב שלי. אני מתארח אצלהם ואני אומר להם, תסתכלו לי בעיניים. מדוע חרשתם את בית הקברות של הסבא שלי? למה עשיתם את זה? למה עשיתם את זה? אתם, השמאלנים, אנשי שמדברים על מוסר יותר מכל בן אדם אחר. שם. כדי לסבך לכם את העניינים יותר, או שאתם תסבכו לי את העניינים יותר, אז אני רוצה להגיד לכם, אתם אנשי תקשורת, תעקבו בתקשורת. אתמול אחד מאלה שנפצעו בתהלוכות, בתהלוכה אל הגדר, קוראים לו בן 18, הישאם פאיז דיאב אבו עוקל. הוא הנכד של הדודה שלי, אוקיי? והוא בין חיים ומוות, קיבל 2 כדורים בראש. ועכשיו מתווכחים אם מכניסים אותו לבתי חולים בישראל או לא. זה הוויכוח עכשיו. אני לא יודע, אולי אני עכשיו מדבר, ואולי הוא ממש מאבד את החיים שלו כל רגע. הוא פצוע אנוש, וזה הסיפור. זה הסיפור של העם שלי. אל תרחמו עליי. אמרתי שאני חזק. אבל זה המציאות שאנחנו רואים ושאתם לא רואים. אוקיי? אני לא אדבר על היסטוריה ועל כל הדברים האלה, אבל חברים, זאת המולדת שלי. זאת המולדת. לפני ישראל ולפני הישות הפוליטית הזאת, זאת מולדת. וזאת מולדת שלכם גם כן. אין לי בעיה עם מדינה יהודית ודמוקרטית. אני רואה בארץ הזאת, קיבלתי, עשיתי את הפשרה ההיסטורית בהסכם החלוקה, נכון? בטח שיגידו הערבים, לא. כי מה, בא בן אדם אחד, יום בהיר אחד, ואומר, תשמע, יש לך בית מ5 חדרים. אני רוצה 3, אתן לך 2. 56%. כך הסכם החלוקה. היו תנאים, תנועה ציונית, יותר מאורגנית, יותר כספית, מסודרת, וגם יותר משכילה, ידעה לנהל מאבק מוצלח, אחרי כל שיצאה מהעפר, יצאה מהשואה, והעולם צבוע, ששתק על רצח יהודים בשואה, רצה למצוא פתרון לסוגיה הזאת, ולא מצא שום פתרון אחר, אלא המקום הזה. הלוא אנחנו יודעים שהיה בקרב התנועה הציונית ויכוח על כל כך הרבה עשרות מקומות בעולם, אפילו באופן זמני להקים מדינה. לא רק הוויכוח היה כאן, הוכרע להיות כאן בגלל החולשה של העות'מאנים, אוקיי? בגלל החולשה של הערבים, כמו מה שאנחנו רואים היום. אנחנו הערבים עוברים היום בתקופת הזמן הזאת, תקופה כל כך קשה, שפרומן בישראל כאן יכול לשרוף את הכל, ממש הכל. מה לעשות חברים היהודים כאן, אני אומר לכם, אנחנו רואים את המציאות לא בעיניים ישראליות בלבד, אנחנו לא רק אזרחי המדינה. אנחנו ערבים, אנחנו מוסלמים, אנחנו גם פלסטינים, ופלסטינים גאים אפילו, אוקיי? לכן חשוב מאוד שתבינו שהראייה שלנו היא
אחרת. זאת מולדת, חברים. לא רק לכם, אבל אתם לא יודעים כמה היא מולדת גם לי. כי אתם יודעים עברית. לא אכפת לכם מערבית, לא אכפת לכם מתרבות ערבית. כי כשאתם שרים, הוי ארצי מולדתי, הר טרשים קריח, כן קריח, כן? אבל אתם שוכחים שאני שר, בלעדי, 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 לקי חוב, הוי ארצי מולדתי, לכאול את אחוותי. וכשאתם שרים, אדמה אדמתי, מה זה אדמה אדמתך? الارض بتتكلم عربي الارض هذا ما مدبر صفه عربيه لو صفه اخرى ولو اكثر من ذا كشتا كخ مكل كخ ترميل بويتي لا جليل لا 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 جليلنا ملك مثيل وترابك اغلى الجليل شلانو الجليل شلانو العفر شلو يتر شوي ذهب زوت مولدت شلي حبايب עזבו, ישראל, פלסטין, כולו בטיח. קודם כל, זאת מולדת שלי, אוקיי? זאת טריטוריה שלי, זאת תרבות שלי. אי אפשר להתכחש לעובדה הזאת שהיה עם כאן. היה עם כאן, 1910, 1920, בשלב... וואלה, בא מישהו אומר, אלוהים נתן לי את זה. טייב, אלוהים נתן לך. מה יש לתראית סלאח, אומר, זאת ארץ קודש. אז מה אני יכול להגיד לאדם דתי מוסלמי שאומר זאת ארץ הקודש גם כן? אז אני יכול לתת כבוד גם לזה וגם לזה ולנסות לחפש פשרה. אבל לא לאכול את הכל, לקחת שלושה חדרים מתוך חמישה, ואובר טיים לוקח עוד שני חדרים, והנה כל פלסטין ההיסטורית בידיים ישראליות, ואני עוד מקים התנחלויות, ואני עוד רוצה לרכז ולהרוס, וגם עכשיו תואניקס. לצרף את זה, את שטח C, וגם כן ירושלים היא רק שלנו, וכל הדברים האלה. חברים, ההיסטוריה אי אפשר לשכח, יהודים 2000 שנה, ולא שכחו את הארץ הזאת. שאני אשכח את הארץ הזאת אחרי 70 שנה? לא, לא. לא רק שאני לא שוכח, אני תובע את הארץ הזאת, תובע בעלות על הארץ הזאת. אני מוכן להיות שותף. אבל לא שאני דייר משני, אני לא דייר משני, אני חלק ממה שרואים כאן. כי אנשים, טריטוריה, היסטוריה, הכל זה אני, זה אני, יכול להמשיך. מה לעשות שאני לא ממולח כמו האחרים? האחר הוא יותר ממולח ממנו, הוא יותר זה, הוא בא, הרביץ כמה סיסמאות, ואתם אנשי תקשורת יודעים, יודע לשחק אותה, בטרמינולוגיה הנכונה, ואני הערבי המטומטם, הפרימיטיבי, המסורתי, שאין לי הנהגה, אוקיי? הנהגה בוגדת לצערי הרב. זה עדיין לא אומר שאני לא צודק. כי מה זה האמירה הזאת? עם ללא ארץ, לארץ ללא עם. תתביישו! עם ללא ארץ, לארץ ללא עם. עם ללא ארץ? פלסטין הייתה ללא אנשים? אתם מתארים לעצמכם את הדבר הזה? פלסטין, עוד לפני 48, אוקיי? 1927. היה שדה תעופה, חברים, בשם פלסטין. אוקיי? כביכול, הכל כביכול. אוקיי? הכל זיוף. כן? היו כאן אוטובוסים שעברו בכל מזרח התיכון, עד בגדד ודמאסקוס. לפני 48. היה חיים, חיפה, אורות של חיפה. עוד ב-1937 התיאטרון ביפו הייתה מרכז תרבות אדיר יפו. מה לא היה כאן לפני 48? מה עוד אפשר להגיד על עיתונות? הכל, היו חיים, היו אנשים, עם ללא ארץ. לארץ ללא עם? יכול להיות דבר כזה? אז יש מי ששיקר, היה צריך לבנות נרטיב, אוקיי? במקום להגיד שאנחנו מאמינים שזאת ארץ הקודש מבחינתנו ורוצים לחיות, ותמיד חיו יהודים כאן. כמיעוט דתי, כקבוצה דתית,
אוקיי? וזה בסדר. כן, אני מאמין שירושלים חשובה ליהודים. ואין לי שום בעיה עם זה. אבל שהיא חשובה רק ליהודים, לא מקובל עליי. זה כל הסיפור. אוקיי? ותרבות השקר הזאת, ثقافه الكذب في الروايه, תרבות השקר הנרטיבי הזה קיימת עד היום. קיימת עד היום. ואני אתן לכם כמה דוגמאות אם תרצו. מה זאת כיכר העיר ריקה? באמת כיכר העיר הייתה ריקה? ירושלים של זהב ושל נחושת ושל נעמי שמר? כיכר העיר ריקה? מתי הייתה כיכר העיר ריקה, חברים? עד היום, חברים, תרבות השוקר, השקר התקשורתית הזאת, ואנחנו, אני מודע, ערבים כל כך חלשים שלא יודעים להגיב. תסתכלו, תסתכלו על מה שקורה היום עם העפופונים. זה סיפור עכשיו, עפופונים. מה דעתכם? טרור או לא טרור? מעשה טרור זה לשלוע עפיפון ולהרוס שדה, חיטה או לא? כן, ואני אומר כן. כן, נכון. אבל קריטת מטע עצי זית זה תג מחיר. זה לא טרור. זה תג מחיר. תראו לי עיתון אחד בעברית, תקשורת העברית שמדבר על מעשה טרור בקריטת עצים. תג מחיר. يعني תג מחיר, אתם יודעים מה משמעות תג מחיר. אפילו המילה יש לה קונוטציה חיובית, תג מחיר. אתה משלם על משהו, אוקיי? ככה התקשורת הישראלית עובדת. ואנחנו חסרי אונים, אין לנו איך לספר את הסיפור שלנו מול מכונה משומנת. חברות וחברים, הסיפור הוא גם פנימי בתוכנו. אני יכול לעמוד ולהפיך את חבריי הערבים כאן ולדבר כל כך הרבה דברים יפים בישראל. לא שהכל שחור, אבל אני עכשיו אני מדבר על סיפור הנרטיבי, אוקיי? על סיפור הנרטיבי. תסתכלו עלינו. תסתכלו עלינו, תראו אותנו. احنا مش انفيزيبل. תסתכלו, זה יפה אני, נכון? אני, עכשיו, למה אני אומר את זה? כי כל ההתנהלות של המדינה עם המיעוט הערבי היא מדיניות של הדרה. פה ושם יש כל מיני התפתחויות חיוביות, הממשלה נותנת כסף פה, עכשיו יותר סטודנטים בקמפוסים ותעסוקה וכל זה יפה. זה win-win situation, זה טוב למדינה וטוב לערבים. אבל בעניינים המהותיים, העניינים אחורה. הולכים אחורה. הגזענות, הפחד. חברים, אני מסכים עם מרי, השיח הביטחוני, למה הוא מוביל? פחד. והפחד מביא שלטון. אלא איך נתניה יכול להגיע לשלטון אם הוא לא מפחיד את האחרים? The enemy is there. חייב להיות אויב למדינת ישראל. מדינת ישראל עם תלג 45 אלף דולר לשנה. נס, אין עוד מדינה כזאת חזקה במזרח התיכון. ולא רק ביטחונית, אלא כלכלית, תאמינו לי, מדעית, הייטק. מה אתם רוצים יותר ממדינה ענקית ישראל? או בכל זאת, קורבן, הורגים אותנו. קיומי, בעיה קיומית. ישראל שיכולה מחר לחסל את איראן, בעיה קיומית. כי זה חשוב לישראל. כי זה האנימי is there. האנימי חייב להיות מתמשך. כי מה לעשות? גם מדינת ישראל צריך לדבר על state building, nation building. 70 שנה ועדיין אנחנו בונים את המדינה. בונים את העם. אוקיי? הפחד, שיח הפחד במדינה, והשיח הביטחוני, ושיח הפחד הוא binding force, כוח שמביא את היהודים ביחד. זה חשוב שיהיה, והוא הולך להיות. אני לא מאמין שממשלות ישראל רוצות שלום. לא מאמין. אין שלום, כי שלום זה אנטיתזה לתנועה הציונית היום. אנטיתזה ציונית שמיוצגת על ידי נתניהו ושותפיו. כי זה יבליט, צריך עוד להרחיב ולהרחיב ולהרחיב יותר ויותר. אוקיי? אבל מה לעשות? שאני לא סתם אהבל ועוד אזרח במדינה הזאת היום. באמת, אני, כשאני אומר שאני אדם חזק, אני מרגיש שאני חזק. וחשוב שתשימו לב לזה. יש לנו בעיה ויש גם ליהודים בעיה, ואני רוצה לדבר על בעיית היהודים כאן. אין לי ספק שבמדינת ישראל, של 67 היהודים תמיד יהיו הרוב במדינה הזאת. וזה צריך לקבל, וקיבלתי, וצריך לקבל, ומי שפלסטיני שלא מקבל את זה, חייב לקבל את הדבר הזה.
כביטוי לזכות הגדרה עצמית של יהודים ושל אזרחים שגרים בתוך המדינה. אבל מה משמעות הדבר? אוקיי? מה משמעות הדבר? זה מה שחשוב. המדינה הזאת יש בה רוב, אבל אתם לכם הפלסטינים כאן, היהודים לא שומעים אותנו כאן. יש לנו בעיה עם עם שעבר משהו, משהו מאוד מאוד קשה. עם שיש לו סריטה בראש, סרטו אותו בשואה, או לפני השואה. וזה הנכון, וצריך לשים לב לדבר הזה. היהודים לא רוצים להכיר אותנו. זה לא במקרה אחרי 70 שנה, עדיין רוב היהודים מעולם לא ביקרו אצל ביישוב ערבי. אבל גם אנחנו לא רוצים להבין אותם. והגיע הזמן שגם אנחנו ניתן to pay attention לסייקי היהודי הזה. מה הוא חושב ולמה הוא רוצה ולמה הוא מפחד. שימו לב, רוב, אבל הוא מפחד. majority with a minority mentality. זה היהודים בארץ הזאת. majority with minority mentality, with siege mentality. אבל מה איתנו אנחנו? וזה ליהודים אני אומר. חברים, אנחנו לא עוד מיעוט. We are a minority with a majority mentality. אנחנו לא עוד מיעוט, יאללה. אנחנו לא הקובנים שהגיעו לפלורידה, או הקורדים שהגיעו לגרמניה. לא הגרנו שום מקום. המדינה קמה על חורבותינו. זאת האדמה שלי, זאת המולדת שלי, זאת הארץ שלי. לכן, אל תתעלמו ממני. פשוט, זה לא ילך. לא ילך. סיפרתי לכם על הסיפור שלי שעזתי. ואני לא רוצה להתכחש לעובדה שאני גם כן אזרח המדינה. ואני בן פטיש לסדן הזה. שמעתי את מירי, הזכירה וכתבתי את זה, הנרטיב הישראלי. שמתם לב? לא, זה לא נרטיב, זה נרטיב ציוני. כי אני ישראלי בכל זאת באזרחות, ובכל זאת זה לא הנרטיב שלי, אוקיי? והשייכות הזאת האזרחית לישראל, והשייכות מצד שני הפלסטינית, זו זהות מורכבת. כי מה לעשות? עמי נלחם במדינתי, אוקיי? ומדינתי כבר הייתה בעזה 8 פעמים, והיא הולכת להיות עוד ועוד כנראה. 8 פעמים. ואנחנו על חרבנו נחיה. זה המציאות שלי, ואני באמצע. כשיש מלחמה על עזה, אני יוצא להפגין מידיאטלי. כאשר חברים יהודים תנו לצהל לנצח. ראינו את צהל 8 פעמים, וכנראה עוד ועוד ועוד. לא, אני לא רוצה שצהל ינצח. כמו שבדיוק אני לא רוצה שהרקטות שיוצאות מעזה יפגעו באזרחים ויפגעו באף אחד כאן. כי קרה מקרה וראיתי שהסטודנט שלי במכללת ספיר לפני 10-12 שנה נהרג מול העיניים שלי. ואני, זה, בטח הרקטה הזאת יכלה להרוג אותי באותה מידה. צריך לחפש אפיק אחד, אפיק אחר לשלום. צריך לחשוב על שיתוף, שותפות בארץ הזאת ולא היפרדות. כי כל מה שקורה, ואני מאוד חרד, דוגרי, בגלל החולשה של העולם הערבי, של הפלסטינים, והחוזקה של ישראל, עם שני משוגעים בדמות טראמפ ונתניהו, שיכולים לעשות כל דבר. ואין שמאל, ואין ליברלים, ואין אווירי זכויות אדם, יהודים, ודווקא בעולם יש כל כך הרבה יהודים, שאני מאמין בזה, ואני בקשר עם כל כך הרבה אנשים, שמאמינים בזכויות אדם, ובזכויות מיעוטים, וכל הדברים האלה, ליברלים, אבל חבורה משוגעת השתלטה לנו על המדינה הזאת, וטראמפ נותן לה אור ירוק עכשיו לעשות כל מה שרוצה. וכל דבר יכול לקרות בארץ הזאת. צריך להתכונן, כן? עכשיו, אבל אני כאן כמיעוט, חשוב לי מאוד, 3 דקות אני מסיים, חשוב מאוד שתדעו, זה הסיפור של כמעט של כל פלסטיני. אשתי שגרה איתי בקלנסווה והיא מתירה, כבר 35 שנים נוסעת כל יום לבית ברל. מולה רמת הכובש, אתם יודעים איפה רמת הכובש? כן? מולה כפר מסקי, כפר של ההורים שלה, איפה שאבא ואימא וסבתות קבורות שם. מיד, הדבר הראשון שעושים, התנועה הציונית עשתה, לא משנה, שהצליחה לרסק את העם הפלסטיני. כל הכבוד, כן? כוח. חורשים את בית הקברות. ו...
והמסגד בדרך כלל הורסים, וגם כן עצי האקוליפטוס הזה, שהוא לא מזרח תיכוני בכלל, צריך לחסות את הרמיננס. איפה שתראו אקוליפטוסים, דעו לכם שיש סיפור שם. חברים, 500, מעל 530 כפרים נהרסו. מעל 730 אלף פלסטינים הועזבו, גורשו, ברחו, מה זה משנה? הם כאן. הם כאן, אוקיי? וגם מעשה טבח וכל הדברים האלה. שמענו רק על בן יסין, יש הרבה יותר יסין. אוקיי. אני רואה שאת, גם את, אף אחד לא התחמם חוץ ממך, את עכשיו. אוקיי? ובכל זאת אני רוצה לסיים ולהגיד חברים, אחרי שזה כואב, כואב לדבר על הדברים האלה. אני אישית, יש לי משנה סדורה איך להסדיר את כל העניינים האלה. אני אשמח מאוד בהזדמנות לדבר על זה, אין לי זמן עכשיו לדבר על זה, אבל הארץ הזאת בין הים לירדן יכולה להיות משותפת לשני העמים. לכולם. אבל לא אנחנו כאן והם שם. תגידו לי, כשהשמאל הישראלי והמרכז אומר, אנחנו פה והם שם, איפה אני? אני, אנחנו או הם? איפה אני? אני הפלסטיני הגאה. שאני רוצה, אני מחפש להיות ישראלי גאה, לא נותנים לי. ודהום משיאני אקום גאה. אוקיי. כי לא, אני לא, אף פעם לא יהיה גאה, כי כל עוד אני צריך לעמוד, לשיר כל עוד נפש יהודי הומיה, מה לעשות, אין בי שום נפש יהודיה, אני אדם אחר. אוקיי, יכול להיות, כן? אז לכן, אולי אני אשמעתי דברים קשים, אבל המורכבות שלנו, מה שמעסיק אותי היום, תאמינו לי, אחרי ההרצאה הזאת, אני הולך לשאול על קרוב המשפחה שלי בג'באליה, זה הדבר הראשון, שאולי חלק מכם ילכו לים, ילכו, זה דבר אחד. דבר שני, איך אני בחודש רמדאן עכשיו, שאני מתכנן להעביר אוכל ולהעביר תמיכה בתושבי עזה, ששוב, הם העם שלי, קרובי המשפחה שלי, לכן אני עושה קמפיינים כל הזמן. איך להעיר עוד בתים בעזה? רק לפני חודש סיימנו, הארנו 300, ולא משנה, אפשר להאשים את ישראל, את הרשות הפלסטינית, את מצרים, וגם בטח את חמאס. אבל עדיין יש אנשים שסובלים בעזה. זה הפרויקטים שאני עוסק בהם, לצד איך לקדם ולשכנע יהודים שהארץ הזאת, וגם ערבים, איך הארץ הזאת יכולה להיות משותפת, ותודה רבה.